יוקר המחיה מזנק. אתם יודעים למי זה לא מפריע? לפוליטיקאים שקוראים למצביעים שלהם אזרחים סוג ב'. זוכרים? אני גאה בכם. אתם לא אזרחים סוג ב'. אז בואו נעשה סדר. לבנימין נתניהו יש הון שמוערך ב-70 מיליון שקל. יש לו זיקה ל-7 בתים. כן, וגם הדירה היא בניו יורק, עדיין על שמו. יושב ראש ש"ס אריה דרעי ומשפחתו מחזיקים באימפריית נדל"ן, חלקה מוזכרת למאגרי עבודה. לדרעי יש תכשיטים וכלי כסף בשווי של כ-600,000 שקל, 500 בקבוקי יין, וחשבונות הבנק שלו מופקדים לעיתים מאות אלפי שקלים במזומן, והוא אוהב לבלות בבית הנופש בספסופה, או בקמפינסקי סנט מוריץ, אחד מאתרי הנופש היקרים ביותר באירופה. ליושב ראש עדות התורה יצחק גולדנקופף יש בניין שלם בבעלותו, שתי דירות יוקרה בירושלים ובית נוסף שפוצל ל-5 דירות שונות. שר השיכון, כן? אגב, אף אחד מהם לא חשף את ההצהרות הון שלו, זה הכל מהדלפות. יש מצב שיש להם הרבה יותר כסף. נכון, אלו ראשי מפלגות, לא חוכמה. תקשיבו לזה. לחיים כץ מהליכוד יש 6.5 דירות וקרקע חקלאית בשווי 18.5 מיליון שקל. לבועז ביסמוט יש גם פנטהאוז בצפון תל אביב. לניר ברקת, פעם אחרונה שבדקתי היה 1.3 מיליארד שקל ו5 דירות בירושלים. הרשימה ממשיכה, אבל נראה לי שהתמונה ברורה. הם אף פעם לא אזרחי סוג ב' והם לא עוזרים לאזרחי סוג ב'. אזרחים סוג ב' הם למשל הערבים. רק 42% מהצעירים שם זכאים לבגרות. זה חצי מאצל היהודים. אפשר לדבר על כמות הנרצחים שם. אפשר לקרוא להם אזרחים סוג מת. אזרחים סוג ב' הם למשל יוצאי אתיופיה. 41% מהצעירים שם מוכרים לשירותי הרווחה. זה פי 3 מהציבור הכללי. אזרחים סוג ב' זה למשל נשים. למרות שהן חצי מהאוכלוסייה, ב-72 רשויות מקומיות, רבע מכל הרשויות בארץ, אין אפילו חברת מועצה אחת. הממשלה בקושי סייעה השנה לאוכלוסיות מקופחות. איזה חוק היא כן העבירה? מימון אינסופי של נתניהו ומשפחתו, גם בבתים הפרטיים שלהם. הממשלה הזאת חזקה מול המפגינים, אבל חלשה מול מונופולים. היא לא פרקה אותם, היא לא השלימה רפורמות להוזלת יוקר המחיה, אפילו את רפורמת החקלאות. בגלל זה הפירות והירקות כל כך יקרים. הממשלה כן העבירה מיליארדים מהכיסים של אלו שעובדים לכיסים של אלו שלא עובדים. מילא זה, המיליארדים ילכו לעודד חרדים להישאר לא משכילים ולא עובדים. מישהו שם חושב על העתיד בכלל? אז זה לא היה סרטון לח"כים עשירים, ממש לא. זה היה סרטון על ח"כים צבועים שקוראים למצביעים שלהם אזרחים סוג ב'. זה היה סרטון על ח"כים שבמקום לעזור לשכבות המוחלשות, הם יוצרים אותן.